הרבה פעמים עולות השאלות הביטחוניות, כמה צריך שיהיה כלי נשק למדינת ישראל, כמה מסוקים, F-35, עניינים, טנקים, כמה חיילים צריך, וכולי וכולי, שאלות כביכול ביטחוניות. כמה צריך כדי שהמדינה כביכול תשרוד? צריך לדעת דבר מאוד מאוד מיוחד שיש בתורה הקדושה. אני בליל שבת ישבתי וקראתי בפרשת שופטים, שם היה כתוב דבר מאוד מאוד מיוחד בכלי יקר. מי שיסתכל בכלי יקר, בעניין של המצוות על המלך. ידוע שלמלך יש עוד כמה מצוות, חוץ מהמצוות שיש לכל יהודי, למלך יש עוד כמה מצוות וציוויים שיש עליו. כמו לא ירבה לו סוסים, לא ירבה לו נשים, כסף וזהב לא ירבה לו מאוד. אומר הכלי יקר דבר מיוחד. בפרק י"ז זה מתחיל בציוויים על המלך בפסוק י"ד, אבל אנחנו מדברים בסוף של הציוויים, שם הקדוש ברוך הוא אומר למלך דבר מיוחד. למען יאריך ימים על ממלכתו ובניו בקרב ישראל. זה פסוק כ'. אומר בעל הכלי יקר שכל דבר חוזר על משהו אחד. מישהו תסתכל שם בעריכות, אבל אני אגיד פה רק על הנקודה הזאת. אומר בעל הכלי יקר, כנגד ריבוי הסוסים אמר למען יאריך ימים ממלכתו ובניו בקרב ישראל. כל חלק מהפסוק הזה חוזר על ריבוי אחר. הקטע של ריבוי הסוסים, דהיינו לא ירבה לו סוסים, על זה חוזר למען יאריך ימים ממלכתו ובניו בקרב ישראל. מה הקשר בעניין? אומר בעל הכלי יקר, לומר שאם יבטח בסוס ורכב ימות במלחמה, כי שקר הסוס לתשועה וברוב חילו לא ימלא את נפשו. זה על פי הפסוק בתהילים, פרק ל"ג פסוק י"ז. אבל אם יבטח בתשועת השם יאריך ימים ולא ימות. עד כאן דברי הכלי יקר. יש פה דבר מאוד מאוד מיוחד. בעצם הכלי יקר אומר פה, תקשיב, למען יאריך ימים ממלכתו ובניו בקרב ישראל, איך זה יקרה? על ידי שלא תרבה סוסים. למה? פעם סוס זה היה כמו הטנקים של היום. סוס בעל מלחמה, סוס זה ידוע שהיה הולכים איתו למלחמה, סוסים אבירים. ככל שהיה לצבא יותר סוסים חזקים, יותר הרבה סוסים, זה כמו היום הרבה נשק. יש לו הרבה יכולות. יכול להגיע מהר למקומות, לברוח מהר שצריך. סוס הוא ידוע שהוא משתולל במלחמה, יש הרבה יותר סיכויים לנצח. אומר הקדוש ברוך הוא למלך, לא ירבה לו סוסים. למה? למען יאריך ימים. על ידי שהוא לא ירבה את הסוסים ויאריך ימים. למה? מי שיסתכל בתהילים, פרק ל"ג, מה שאמרנו מקודם, פסוק לפני כן, אומר הפסוק, אין המלך נושע ברוב חיל, גיבור לא ינצל ברוב כוח. שקר הסוס לתשועה וברוב חילו לא ימלט. מה הכוונה? מי שקורא את זה בהבנה הראשונית, מבין מה הכוונה וברוב חילו לא ימלט. הכוונה היא זה לא יעזור לו. אומר בעל הכלי יקר, לא שזה לא יעזור לו, זה יפיל אותו. וברוב חילו זה יגרום לו שהוא לא ימלט. אדם שהוא מרבה את החיל כביכול כדי לנצח במלחמה, יותר בכדי הצורך, לא ימלט. הקדוש ברוך הוא מצווה את האדם לעשות השתדלות. כן, כמו שהגמרא אומרת, כמה לא ירבה לו סוסים עד כדי מרכבתו. יש צורך למלך בסוסים, יש צורך שמדינה תהיה עם הגנות, עם כל מיני כלי נשק כדי שלא יבואו עליה אויבים. אבל כדי הצורך. אם כל פעם דואגים להוסיף כדי שאם ויהיה ואתה סומך על זה מדי, השם ירחם, זה יגרום ליפול במלחמה. הדבר הזה יכול לגרום לבן אדם למות. עצם הביטחון על הסוס ועל הרכב ועל הפרשים ועל כל כלי נשק, זה גורם להיכשל במלחמה. אדם צריך לשים את מבטחו בהשם יתברך, לדעת שכל הדברים האלה זה עזר וסיוע, אבל המטרה האמיתית והסיוע האמיתי זה מבורא עולם. על זה אומר הפסוק, שקר הסוס לתשועה וברוב חילו לא ימלט. על ידי הרוב חילו הוא לא נמלט. לא רק שזה לא עוזר לו, זה מפיל אותו. לכן אדם צריך תמיד לשים את מבטחו בבורא עולם. לא מה זה משנה נשק מארצות הברית, יגיע, לא יגיע, אנשים ממש יושבים על זה שעות, מדברים, אוי חסר מפה, איפה הכלים, הם מורידים את התקציב מזה לפה. נראה לכם שיש בזה נפקא מינה? אנחנו עושים את ההשתדלות, מאחורי ההשתדלות זה רק בורא עולם, רק הקדוש ברוך הוא. לא אכפת לנו משום אומה וכל לשון. עם ישראל יהיה חי וקיים לעד בכוח של בורא עולם בלבד. הקדוש ברוך הוא נותן שפע וישועה לעם ישראל ברמות שאי אפשר להבין. בורא עולם מחזק אותנו בעזרת השם באמונה, לדעת שכל הכוח זה רק מאיתו יתברך.
תוך בריאות איתנה והצלחה, ונדע בעזרת השם לא לפחד משום גורם חיצוני, שום אומות העולם, רק הקדוש ברוך הוא זה שממלט את עם ישראל מכל צרותיהם. שיהיה רק בשורות טובות, ושיהיה לנו בעזרת השם שנה טובה ומתוקה יותר, וגמר חתימה טובה לכל עם ישראל, ורק דברים טובים.